הלו, מה קורה? אני מודה, לא פשוט, זה ממש לא פשוט. סוף סוף הילדים חזרו לגנים ולכיתה א', ועד שכולם חזרו למסגרות, אז סופיה איתי, וגם הרגע התקשרו מהגן, שאריה לא מרגישה טוב, אתמול היא קיבלה חיסון, אז יכול להיות בגלל זה. הייתי בטוחה שכאילו כולם יחזרו למסגרות ואני אחזור לעבוד והכל יחזור כמו שזה היה, ואני לאט לאט מצליחה להבין שארבעה ילדים זה לא צחוק ותמיד מישהו יהיה איתי. Yeah, that's right. אבל משהו מאוד משמח שהגיע כרגע, זאת חבילה ענקית מזרה שהזמנתי, אז אמרתי יאללה נצלם גרירה, כי מלא זמן לא עשיתי את זה, והיום אני לובשת האמת שמלה מזרה שהצטלמתי כבר כמה פעמים עם השמלה הזו והעליתי לאינסטגרם, ותמיד כולם שואלים אותי מאיפה זה, וזה כאילו מזרה, כי זרה זה החיים, ואני חושבת שזרה זה הפתרון הכי הכי טוב ל... הכל. רציתי להגיד לבגדים אופנתיים ולטרנדים, אבל לא רק. גם לבייסיקס ודברים שהם כאילו תמיד יהיו באופנה, גם לנעליים ונגיד מגפיים, אני מתה עליהם, גם על כאילו בלייזרים ודברים מחוייתים. בקיצור, זרה זה החיים. כן. אני רוצה לספר לכם קצת על האסטרטגיה שלי. כי נכון, החנויות סגורות, אבל בכל זאת אני רציתי להתחדש בגלל שגם השתניתי במידה שלי, אז כל הג'ינסים הם גדולים עליי עכשיו, אז הייתי צריכה להתחדש גם בג'ינסים. כמובן על הדרך עוד כמה דברים שראיתי באתר, רציתי גם כל מיני מגפיים וזה. האסטרטגיה שלי עם זרה זה שאני לא אוהבת ללכת לזרה ולעמוד בתורים, כאילו גם אם נגיד החנויות היו פתוחות עכשיו, נגיד מצב רגיל, אני לא אוהבת לעמוד בתורים של המדידה, אני לא אוהבת לעמוד בתורים של הקופה, אני כאילו לא בקטע של ללכת ולבזבז 3 שעות בזרה, אני מאוד מאוד אוהבת לקנות בגדים, אבל אני לא אוהבת את הפעולה של ללכת ואת הקנייה בקניונים, you know what I mean? אז אני אחת של אונליין לגמרי, ואני חושבת שאתר זרה הוא יותר טוב אפילו מהחנויות, כי לפעמים מוציאים שם דברים, מוציאים דברים שלא רואים אותם בחנות, מרוב שזרה זאת חנות באמת ענקית ועמוסה בדברים, אז באתר כאילו יותר קל לי כזה למצוא דברים, וגם האם ידעתם שכשמזמינים מהאתר של זרה זה אפילו לא מגיע ממלאים שבארץ, זה מגיע בכלל מחול. החישוב זה בשקלים ולא צריך להוסיף מכס או מע"מ או משהו, כי זה כאילו כבר נחשב במחיר, כי זה כמו המחיר אם זה היה בחנות פה, אבל פיזית המלאים לא מגיעים מהמלאים בארץ, אז יש הרבה פעמים שיש דברים באתר שאני לא מוצאת לפחות בחנויות. ולכן אני בקטע של האתר, וכל מה שאני לא אוהבת, אני פשוט הולכת לחנות ומחזירה. עכשיו שכאילו החנויות סגורות, אז הם בגדול אמרו שברגע שהם יפתחו מחזרה את החנויות, יהיו 30 ימים להחזיר פריטים, אז אני לא דואגת. אני מזמינה יותר ממה שאני בפועל רוצה, מודדת את הכל בבית, עם הבגדים שלי, מנסה לעשות אאוטפיטים, רואה באמת אם אני אוהבת את הפריט, כי אני אוהבת לראות את זה כאילו במראה שלי, בבית, איך זה משתלב לי עם פריטים שיש לי כבר בארון, ואז אני מחליטה אם אני משאירה את זה אצלי או לא. כבר על ההתחלה אני אוכלה להראות לכם מגפיים שאני לא הולכת לשמור, כי הם הגיעו הרבה פחות איכותיים, מגפיים גבוהים. נראה לי הרבה פחות איכותיים ממה שרציתי ומה שציפיתי. מגף לבן, אני חושבת שמגף לבן זה הדבר הכי היסטרי לחורף, וממש רציתי אחד כזה over the knee, אבל הוא נורא נורא יפה, ממש, אבל הוא כאילו פלסטיקי כזה קצת בתחושה, וקשה לשים אותו, וכתוב עליו, oh my god, אני הולכת ללמד אתכם עכשיו משהו, you're gonna thank me for this, כתוב על זה 69 יורו, אתם רואים? כתוב על זה 69 יורו. אם עכשיו אני מחזירה את זה פה לחנות בארץ, ובארץ הם לא מסירים את זה ושמים את המחיר בשקלים, מי שתמצא את זה בחנות תוכל לקנות את זה ב-69 שקל. זה החוק. זה מטורף, זה קרה לי כבר כמה פעמים שכאילו מצאתי מגפיים בזרה והיה כתוב על זה 19 יורו, ובסוף קניתי אותם ב-19 שקל. מה יש לנו כאן? עוד מגפיים, not too bad, אז יש לנו פה מגף שחור מאוד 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 קלאסי, 499 שקל, וכשאני מסתכלת עליו, אני חושבת שהוא לא מצדיק את המחיר, כי האזור הזה לא נראה לי איכותי כל כך, והקטע, לא יודעת, האמת לא, בסדר, לא יודעת, תכף נמדוד ונחליט. אוהו מיי גאד, איזה יפה זה! יאה, זה מהמם!
יואו, איזה יפה זה. יואו, איך אני שמחה שהזמנתי את זה. זה מהמם. אוקיי, אוקיי, נתחיל למדוד. נתחיל למדוד. אני מזיעה כי הרגע מדדתי את כל הבגדים והרדמתי את צופיה, אז אני אפילו לא עושה טאצ'אפ אם אתם רואים שנהייתי מבריקה תוך כדי צילום הסרטון. You forgive me. נתחיל קודם כל עם הדברים שאני הולכת לשמור שבהחלט אהבתי. דבר ראשון, החולצה הזו היא מהממת, יש בה shoulder pads, כתפיים נראה לי, משהו כזה. זה נותן לזה באמת את הצורה ואת המבנה שאני ממש ממש אוהבת, זה נורא מחמיא למבנה גוף שלי כי הוא כאילו מרחיב אותי קצת פה ואז המותן שלי נראית עוד יותר צרה. אני אוהבת. הגוון עצמו מהמם והבד כל כך נעים. אני חושבת שזאת חולצה שתהיה לי נורא נורא שימושית עם מכנס שחור למראה קצת יותר מחויית, אולי עם ג'ינס למשהו קצת יותר קליל. הפריט הכי מוצלח מהכל זה הג'ינס המהמם הזה. קוראים לזה Premium The Relaxed Mom Lot 1017 והגוון זה Tulsa Blue. זה עולה 199 ופשוט הגזרה עצמה מושלמת. הבד, אני מתה על ג'ינס שהוא רך והוא לא קשיח מדי, ככה זה יותר מחמיא לגוף בעיניי, פחות עומד על, כאילו יותר מחבק כזה את הישבן, יותר יפה על הבטן, במיוחד אנשים שהם אחרי לידות ועדיין יש כזה, אז זה לא נפיחות, אבל כאילו הרחם נראה לי עוד לא לגמרי חזר לעצמו, אבל that's a whole another topic. קיצור, ג'ינס כזה קלאסי, שאני חושבת ממש ממש ישמש אותי, ובשביל 199, you can't go wrong. עוד ג'ינס שהוא מאוד מאוד בייסיק, אבל כמו שאמרתי, זר זה מקום טוב גם לבייסיקים, זה ה-high-rise ankle length sculpt. והג'ינס הזה, קודם כל, אין לי ג'ינס אפור בהיר פשוט, והרבה זמן ממש רציתי, ואני חושבת שבגלל שזה סקלפט, הוא ממש מחבק את הישבן בצורה מאוד מאוד מחמיאה. הג'ינס האחרון זה הפלאר, זה עולה 169.90, וזה, כן, ככה קוראים לו פשוט פלאר, הוא קצת יותר כבד, כמו שאפשר לראות, הוא גם מגיע עם השרשרת הזו, שנותן לזה באמת את הווייב של שנות ה-70, אני אישית חושבת שאני אוריד את השרשרת, ואני אחליף עם החגורה הזו, שגם רכשתי ברכישה הזו, אז היא גם מזרה. אני חושבת שזה פשוט נראה קצת יותר מודרני. הבד של זה סופר סופר רך ונעים כמו שאני אוהבת. הוא אולי קצת יותר מדי ארוך בשבילי, אז או שאני אמצא מגף עם מספיק עקב כדי שאני אוכל ללבוש את זה ככה, או שאני אצטרך פשוט לקצר אותם קצת. השמלה של הדמוי אור הזו היא פשוט מושלמת, 199 שקלים, ואני אגיד לכם מה, בדמוי אור, בדרך כלל הדברים יושבים מאוד מאוד גדול, מאוד נפוח, מאוד לא מחמיא, כי זה לא אור אמיתי ולכן הוא לא רך כמו אור אמיתי, אבל זה עשוי כל כך טוב, זר ממש ממש טובים בדמוי אור, לא בהכל, אבל בהרבה דברים הם באמת מצליחים להגיע לבד מספיק רך ונעים כדי שהוא יהיה מחמיא. השמלה הזאת סופר מחמיאה, כי בנוסף לקשירה שיש מקדימה, מאחורה בעצם יש את הגומי הזה, והגומי מחזיק את זה ממש טוב על המותן ואוסף את הכל והופך את זה לנורא נורא מחמיא. אז יש, אני ממש שמחה על השמלה הזו. האמת שמשנה שעברה גם יש לי שמלה דמוי אור של זרה, ממש מאותו בד כזה, פשוט גזרה אחרת לגמרי, שמלה צמודה, ואני ממש ממש אוהבת את הטרנד של הדמוי אור. אז כמו שראיתם, גם מדדתי את השמלה ושמתי את זה עם המגף שהתלבטתי לגבי המגף. האמת שבהתחלה הייתי בטוחה שאני אחזיר אותם איך שראיתי אותם, אמרתי, they're kind of plain. מגף סופר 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 נוח, אני עליתי במדרגות, ירדתי, רציתי לראות את עצמי במראה גדולה, מראה קטנה. עקב שאפשר בהחלט לשים ביום יום, ודווקא אני חושבת שבגלל שהוא נורא נורא חלק אני אוכל גם לשים את זה כאילו עם מכנסיים רק כנעל, ואהבתי מאוד את זה שזה כזה square toe אבל לא ממש ממש squared, שאני חושבת כאילו ה-squared toe הזה שעכשיו באופנה, אני חושבת שזה יחזיק בדיוק עוד עונה ואז אנחנו כאילו עוד פעם נחזור לדברים קצת יותר כאלה, אז אני חושבת שזה משהו שהוא כן timeless ויהיה הרבה שימוש בו, והוא עולה 499 שקלים. אז זאת אומרת, בגלל זה נורא נורא התלבטתי, כי זה בהחלט משהו שהוא לא זול, במיוחד כשמדובר בזרה, אבל בגלל שהוא כאילו כן timeless וכן נוח,
אני מוכנה להשקיע על זה. נגיד לעומת באמת המגף הזה שהוא קצת יותר טרנדי, לא הייתי משקיעה פה 499, זה 199, גם מבחינת איכות מרגישים שהוא קצת פחות איכותי, אבל עדיין בגלל שהעקב נמוך ועווה זה סופר סופר נוח, אז 199 בהחלט נראה לי סבבה למשהו שאולי ירזיק כמה עונות, אבל מבחינתי אם זה ירזיק שנה או שנתיים, גם בסדר, אבל אני חושבת שבגלל שהוא כאילו פלסטיקי כזה, אז אם אני אהיה נגיד בקצת גשם, כאילו לא יקרה כלום. קצת גשם, אומייגאד. אוי, חשבתי שזה עכבר. יואו, זה ציפור. הפריט האחרון שאני כאילו קצת מתלבטת, אבל כנראה שאני אשאיר את זה, כי אני חושבת שזה יהיה ממש שיק אם אני אעשה לזה את הסטיילינג הנכון. הסמלה הזו, שהיא עולה 199 שקלים, שבעיניי זה קצת יקר מדי למה שזה, כי זה תכלס חולצה פשוט ארוכה, אבל לא משנה. הבד מאוד מאוד רך ונעים, וזה כזה נשפח בצורה נורא נורא יפה ומחמיאה על הגוף. העניין הוא ש... זה פריט שבאמת צריך למצוא את הסטיילינג הבאמת נכון אליו, כי מצד אחד זה יכול לראות אוברסייז מדי ואז לא לחמיא לגוף, מצד שני אם אני שמה חגורה שזה כאילו obvious שנשים חגורה, אז זה קצת מעלה את זה יותר מדי קצר בצדדים. יש מצב שאני אעשה את זה עם מגף גבוה וחגורה, או אני מדמיינת גם אולי אפילו מעל skinny jeans או משהו כזה, אז אני עוד צריך לשחק קצת עם הסטיילינג. אני חושבת שאני אשמור אבל את השמלה הזאת, כי היא מיוחדת, היא מגניבה, והיא כאילו ממש, יש בה משהו שאני ממש אוהבת, השיקיות, הבד, אני לא יודעת. תשאירו לי למטה בתגובות אם אתם חושבות שכדאי לי להשאיר את השמלה הזו או לא. אוקיי, אני מדבר רגע על כמה פריטים שהחלטתי באמת לא להשאיר אצלי. יש לי פה הרמה של ג'ינסים שאני לא שומרת, ובגדול אני אסביר לכם למה. הג'ינס הזה שקוראים לו סטרייט, נגיד זה מידה 36. אני מידה 36 בהכל, זאת אומרת כל המכנסיים שאתם רואים היום, כל ההזמנה בעצם, אני... או מידה שמאל אם זה כאילו חלק עליון, או 36 אם זה מכנס. ואפשר לראות שמידות לא אומרות שום דבר, כי יש כאן ג'ינסים שבמידה 36 הם בול בול המידה שלי, יש ג'ינסים שבמידה 36 הם אפילו טיפונת כאילו עם מרווחים, ואולי הייתי יכולה אפילו ללכת מידה נמוכה יותר. אם היה לי סבלנות, אז אולי הייתי הולכת מתישהו לחנות ומודדת את ה-38, כי אני חושבת שהג'ינס עצמו יפה, אבל כרגע אני גם מרגישה שאני לא באמת צריכה, כי כמו שאמרתי, עשיתי הזמנה גדולה במיוחד, כי רציתי לצאת עם 2-3 זוגות של ג'ינסים בסוף, וזה מה שקרה. אז הסטרייט הזה, לא. הניו סטרייט כן נסגר עליי, ולכן המידה שלו כן היה טוב לי, אבל הרגשתי שהוא פשוט פחות מחמיא, וקצת כזה... כמו עושה לי בטן תחתונה נפוחה כזאת קצת. פשוט לא נפלתי מהגזרה, ולכן הג'ינס הזה גם לא הולך להישאר אצלי. את האמת שאת הג'ינס הזה הסלים אפילו לא מדדתי, כי ראיתי מאוד מהר שזה מאוד מאוד קטן וזה גם לא הולך לעלות עליי. זה High Rise Ankle Length Slim, והאמת שכשזה הגיע שמתי לב שזה בגוון שאני קצת פחות אוהבת בג'ינס. אני אוהבת ג'ינסים או שהם כאילו... בהירים או שהם כחולים, יש משהו בזה שקצת נראה ישן כזה, שאני פשוט לא מתה על הגוון הזה. נגיד, אם תראו, נגיד אני אוהבת ג'ינסים שהם כאלה יותר, ופה זה פשוט עושה פיידינג ליותר מדי אנמי קצת. אז אפילו לא מדדתי, אני הולכת להחזיר את הג'ינס הזה. גם הג'ינס או מכנס יותר נכון, כי זה לא ממש מרגיש לי ג'ינס, זה כאילו מין ג'ינס עם מלא מלא... כותנה כנראה בפנים, או אני לא יודעת מה, האמת שאני לא כל כך זקיעה ב... Why don't I like you? מה יש בבד שאני לא אוהבת? הנה, אני אתחיל ללמוד מה, איזה בדים אני אוהבת ואיזה בדים אני לא אוהבת. למה זרה תמיד מגיעה גם עם כל כך הרבה ניירת בפנים? צריך רק באנגלית, פורטוגזית ובספרדית ובסינית וב... וואו, בכל שפה חוץ מבעברית. הנה, 80% כותנה, 17% פוליאסטר. זה מה שאני לא אוהבת, את הפוליאסטר. זה כאילו בד סופר סופר סינתטי כזה בהרגשה. לא אהבתי את הבד, הרגשתי שזה לא מחמיא, זה נראה זול. ממש לא אהבתי את כל הסטאדס הכסופים האלה מאחורה, והכפתור הכסוף הזה, לא יודעת, כאילו פשוט נראה זול בעיניי, אז זה גם לא נשאר אצלי. אם אני לא טועה, כאילו כתוב על זה 169, אבל אם אני לא טועה, הם היו במבצע ונראה לי שהם עלו משהו כמו 89 שקלים בסוף או משהו כזה. אבל עדיין, זה שזה זול לא אומר שאני צריכה לשיר את זה אצלי אם אני לא אוהבת את זה.
אז זה לא נשאר אצלי. עוד משהו שהולך לחזור זה הסוודר קשמיר הזה. יש לי עוד שני סוודרים של קשמיר של זרה שאני מאוד מאוד אוהבת. הצבע הזה היה נראה הרבה יותר יפה באתר. במציאות הוא קצת כזה שנות ה-70 מדי, קצת muted מדי. רציתי שהוא יהיה יותר בהיר ויותר ייתן לי אור לפנים. אז זה גם מאוד מאוד יקר כי זה קשמיר, אז זה לא נשאר אצלי, זה 569 שקל. ואם דיברנו על דמוי אור של זרה שאני אוהבת, אז זה קטע. תראו, הזמנתי בדיוק את אותו מכנס בשחור ובמין ירוק חקי כזה, ירוק צבאי, והירוק הצבאי הגיע בבד סופר סופר לא מחמיא, מאוד זול נראה, מאוד פלסטיקי נראה, זה אין ספק כאילו לא נשאר אצלי. ואותו מכנס שבאמת הזמנתי גם בשחור, אז בשחור הוא יהיה בבד הרבה יותר נעים ורך כמו בסמלה השחורה, אבל עדיין זה הרגיש לי כאילו לא must. זה יפה, אני יכלתי לעשות לזה סטיילינג וזה יצא ממש ממש יפה, אבל גם יש לי זוג מכנס קצר אחר של דמוי אור, אז אני לא באמת צריכה שניים, וזה לא היה כאילו הדבר הכי מחמיא ביקום, אז זה גם לא נשאר אצלי. אם אתם אוהבים סרטונים מהסוג הזה, סרטונים על מה קניתי ואופנה ודברים כאלה, בבקשה תגידו לי למטה בתגובות כדי שאני אדע ואני אמשיך לעשות אותם. וזהו, שיהיה לכולם המשך שבוע נפלא. ועכשיו שסופיה נרדמה, הרדמתי אותה, אני לא יכולה ללכת להביא את אריה. אוי, מג'נגלת יותר מדי ילדים פה. יאללה.